שלום, אני פטל, ברוכים השבים לפוקימון אדום אש. פעם שעברה המשכתי במערה הזאתי ומת לי פיקצ'ו וג'יפיג'יוטו, ועכשיו אני הולך לעלות בסולם הזה. וגם תפסתי אוניקס. איק! עד אני עושה שום דבר מצחיק באפלה או וואטאבר. אויש, בז פאוט. Dorino. Taru papam. No. Oh. Ule ki ze maim ze lo yail neged tsemach. Bita kfula. אם זה לא ממש יעיל. שוק וייב. קצת יותר יעיל. בוא נראה אם זה יעבוד עכשיו. קלפרי. שתי... לא נורא, הרלתי אותו. טוב, אז אני אלחם רק עם פלאמפ וקדברה בינתיים. מה זה המתקפה הזאתי? מקטין את עצמו, זה הופך את עצמו ליותר קשה לפגוע בו. כמובן. וואו, של ארבעה פוקימונים. אני חושב שקטר בה הולך להיות הפוקימון החזק שלי יותר מפלארפ אפילו. תקפת מהירות. בייט. רטטטה. טה-טה-טה. פוקימון אחרון, בזפראוט. אויש, לא, בעצם לא, זה לא מים, סבבה. אולי שהמתקפה הזאת עומדת להיגמר, ואז אני אהיה קצת יותר בבעיה. יש לי מצ'ופ, נכון? כן. אז גם את מצ'ופ אני אוכל ללמד את המתקפה הזו. רפרל. פנינה. וואי, איזה מנהרה ארוכה! La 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 la. כוח סודי. יאו מת. טה נה נה נה.
זהו, קדאבר הופך להיות הפוקימון הכי חזק שלי. יותר חזק מפלאם. טוב, עכשיו אני אלחם עם פלאם. שלט. יצאתי. הגעתי ליציאה. אוקיי. תראו, אני אצליח להרוג אותו עם השיקה פה, אבל תהייתי. ליד הדלת. אני במפה. רגע. אוי, דילגתי על הפאוור פלנט. אני עדיין לא יודע איפה יש את המעבדה שאני צריך להביא אליה את הדבר הזה. עוד מאמנים, אבל אין לי הרבה פוקימון, יאללה. שבאב טאב טאדה באב טאב שבאב טאב טאדה באב שבאב. שיהיה לי פה מרכז פוקימונים אחרי המנהרה. וואלה! נזיקה פעלה לרמה 18, למדתי התקפה חדשה? לא! פיג'י אותו! תודה. וואי, כל הפוקימונים שלי גוססים. וואו. וואו.
רוצה מרכז פוקימונים, זה מה שאני רוצה. פלאם, זה נשאר לי מג'יקארפ המסכן וקדברה הגוסס. לפחות להביא לקדברה איזשהו משהו שירפא אותו. וואי, כמה קרבות! כולם מתים! וואי, עומדים להיגמר לי על הפסייבים, זה בעיה. מקווה שיהיה לי אפשרות לרפא את עצמי בבית הזה, בבניין הזה למטה. כוח סודי. לא שווה את זה. פסאבי. בבקשה, תנו לי מרכז פוקימון להתרפא בו. כדבר רמה 29. כן, מרכז בוקימוני. הגעתי ללבנטר. אוקיי. תנקי. Whatever. זה דבר שאני לא כל כך מבין, אבל אני עכשיו כאן. מנהרת אבן הייתה כאן. איך אני מגיע לכאן? That is weird. New seal scope. הופכים את הבלתי נראה לפשוט לראייה, סיל קורפוריישן. העיר הזאת היא בית קברות לפוקימונים. בית הפוקימונים המתנדבים. זה מוזר, מוזר. מר פוג'י לא כאן, לאן הוא הלך? גאה. זה באמת הבית של מר פוג'י, ממש נחמד. הוא
שומר על פוקימונים נטושים ויתומים. כל כך אהם פה פוקימונים, כל כך נחמד לחבק. פסיידק, גבוה. מה זה המנגינה הזאת? אוקיי, קודם כל אני קונה רפל. אני אקנה קצת קרייטבול, למה לא? סופר פושן, אקנה שתיים. אני אקנה שתיים. אני לא יכול לקנות פה רפל. סופר רפל. אני אקנה סופר רפל. שלום שלום, אני נותן שמות, ברכת שמות הרשמי. אני בודק את הכינויים שאני נותן לפוקימון שלי, אבל רק לפוקימון אחד יש כינוי. פלאמפה, זה שם לא רע, אבל אם אתה רוצה לתת לו שם יותר טוב, מה דעתך? לא. אז אפשר לא לשנות שמות, מעניין. צוות רוקט הרעים האלה לא מגיע להם לרחמים. האמא של הקיובון המסכן הזה נהרגה כשהיא ניסה לברוח מצוות רוקט. כרגע גריו. עכשיו אני מנסה להבין מבחינת המפה איך זה יכול להיות. עכשיו אני כאן, אז איך מגיעים לכאן? מגדלת פוקימונים. מה המילה? הרגיעו את רוחות הפוקימונים. בוא נראה מה יש כאן. אופס. טוב, אתם יודעים מה? פה נגמר המשחק שלי, אני אראה את מה שפש במגדל הזה בפעם הבאה. בינתיים, אל תשכחו להגיב, תירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.